אלי, אם אתה שומע אותנו, זרוק עליו את הכד, גמר את הסיפור. נשובר את כל המפה שבצד ימין. תן לו אותו, שנסי לזרוק עליך את הכד. נו, סבבה. זה אינטרסטינג. בחיים אתה פוגע. למה? הוא צריך להכניס לחור לידו, למה אתה מגזים? זה קשה אחי. הוא מתחפר, הוא יודע שאם אלי זורק עליו את הכד, נגמר לו הסיפור. אלי, זרוק את הכד, גמרת אחי את כל השטח בצד ימין. כן, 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 זה. זה באמת נזרק? כן, זה כמו רימון. אבל יש להם עליו את השתי נקודות האלה. כן, זה קשה, הוא צריך להכניס בין. מעליהם. זכרתי שיש בזה